ליוונים העתיקים היה רעיון מעולה. היקום הוא פשוט. לדעתם, כל מה שהיה צריך כדי ליצור אותו היו ארבעה יסודות אדמה, אוויר, אש ומים. כתיאוריה, היא אכן יפהפייה. יש בה פשטות ואלגנטיות. היא טוענת שעל ידי שילוב ארבעת היסודות הפשוטים האלה בדרכים שונות, אתם יכולים ליצור את כל הגיוון הנפלא של היקום. אדמה ואש, לדוגמה, נותנים לכם דברים יבשים. אוויר ומים, דברים רטובים. אבל ככל שתיאוריות הולכות, הייתה לה בעיה, היא לא חסתה שום דבר שניתן למדידה, ומדידה היא הבסיס למדע ניסויי. וגרוע יותר, התיאוריה הייתה שגויה, אבל היוונים היו מדענים מעולים של החשיבה, ובמאה החמישית לפני הספירה, ליוזיפוס ממיליטוס הגה את אחד הרעיונות המדעיים שהחזיקו הכי הרבה זמן אי פעם. כל מה שאנחנו רואים עשוי מחלקים זעירים ואינדיבידואליים של חומר, שנקראים אטומים. התיאוריה הזו פשוטה ואלגנטית, ויש לה את היתרון על פני תיאוריות האדמה, האוויר, אש ומים, של להיות נכונה. מאות שנים של מחשבה וניסויים מדעיים הוכיחו שהיסודות אמיתיים, דברים כמו מימן, פחמן ו יכולים להיות מפורקים לאטומים. בתיאוריה של יוסיפוס, האטום הוא החלקיק הבלתי נראה הקטן ביותר, שעדיין ניתן לזוהי כמימן, פחמן או ברזל. הדבר היחידי השגוי ברעיון של יוסופוס הוא שאטומים הם למעשה ברי חלוקה. מה עוד? רעיון האטומים שלו מסתבר שמסביר רק חלק קטן ממה שהיקום עשוי ממנו. מה שנראה כחומר הרגיל של היקום הוא למעשה די נדיר. האטומים של יוסיפוס והדברים שהם עשויים ממנו מרכיבים למעשה רק חמישה אחוזים ממה שאנחנו יודעים שיש שם. הפיזיקאים יודעים ששאר היקום, 95% אחוזים ממנו, הוא יקום אפל. עשוי מחומר אפל ואנרגיה אפלה. איך אנחנו יודעים את זה? ובכן, אנחנו יודעים מפני שאנחנו צפים בדברים ואנחנו רואים אותם. זה אולי נראה מאוד פשטני, אבל זה למעשה די עמוק. כל הדברים שעשויים מאטומים הם נראים. אור חוזר מהם, אנחנו יכולים לראות אותם. כשאנחנו מביטים לחלל, אנחנו רואים כוכבים וגלקסיות. חלקם, כמו זה שאנחנו חיים עליו, הם ספירלות יפהפיות שמסתובבות בחינניות בחלל. כשמדענים מדדו לראשונה את התנועה של קבוצות של גלקסיות בשנות ה-30, ומדדו את כמות החומר שהן הכילו, הייתה להם הפתעה. הם מצאו שאין מספיק חומר נראה ב� להחזיק אותן יחד. מדידות מאוחרות יותר של גלקסיות בודדות אישרו את התוצאה המבלבלת הזו. פשוט אין מספיק חומר נראה לעין בגלקסיות לספק מספיק כוח משיכה להחזיק אותן יחד. ממה שאנחנו יכולים לראות הן אמורות להתפרק, אבל הן לא. אז חייב להיות שם חומר שאנחנו לא יכולים לראות. אנחנו קוראים לחומר הזה חומר אפל. העדות הטובה ביותר לחומר אפל היום באה מהמדידות של משהו שנקרא קרינת רקע קוסמית. הזוהר השיעורי של המפץ הגדול, אבל זה סיפור אחר. כל העדויות שיש לנו אומרות שחומר אפל נמצ והוא מרכיב את רוב החומר בגלקסיות הספירליות היפהפיות האלו שממלאות את השמיים. אז איפה זה משאיר אותנו? ידענו מזמן שהשמיים לא מסתובבים סביבנו, ושאנחנו תושבים של פלנטה די רגילה, שמקיפה כוכב די רגיל, בזרוע ספירלית של גלקסיה די רגילה. הגילוי של חומר אפל לקח אותנו צעד אחד הלאה ממרכז העניינים. זה אמר לנו שהחומר ממנו אנחנו עשויים הוא רק חלק מההרכב של היקום. אבל יש עוד. בתחילת המאה, מדענים שחקרו את המחוזות הרחוקים של היקום אישרו שלא רק הכל מתרחק מכל דבר אחר, כמו שמצפים מיקום שהתחיל בפיצוץ חם ודחוס, אלא שההתפשטות של היקום נראית גם כמאיצה. מה תגידו על זה? או שיש איזה סוג של אנרגיה שדוחפת את התאוצה הזו, בדיוק כמו שאתם מספקים אנרגיה להאיץ מכונית, או שכוח המשיכה לא מתנהג כמו שאנחנו חושבים. רוב המדענים חושבים שזו התשובה הראשונה, שיש איזשהו סוג של אנרגיה שדוחפת את התאוצה, והם קראו לה אנרגיה אפלה. המדידות הטובות ביותר כיום מאפשרות לנו לחשב בדיוק כמה מהיקום אפל. זה נראה שאנרגיה אפלה היא בערך 68% מהיקום, וחומר אפל הוא בערך 27%. מה שמשאיר רק 5% בשבילנו וכל דבר אחר שאנחנו יכולים לראות. אז ממה יסוי החומר האפל? אנחנו לא יודעים. אבל יש תיאוריה אחת, שנקראת סופר-סימטריה, שיכולה להסביר חלק מזה. סופר-סימטריה, או סוסי בקיצור, מנווט תחום שלם, שלם של חלקיקים חדשים, חלקם יכולים להרכיב את החומר האפל. אם נמצא עדויות לסוסי, נוכל לעבור מלהבין 5% מהיקום שלנו, שזה הדברים שאנחנו יכולים למעשה לראות לבערך שליש. לא רע ליום עבודה. אנרגיה אפלה תהיה כנראה קשה יותר להבנה, אבל יש כמה תיאוריות השערתיות שאולי יראו את הדרך. ביניהן, יש תיאוריות ש של היוונים העתיקים, הרעיון שהתחלנו אותו לפני מספר דקות, הרעיון שהיקום צריך להיות פשוט. התיאוריות האלה מנבאות שיש רק אלמנט אחד ממנו נובע כל הגיוון הנפלא של היקום, מיתר רוטט. הרעיון הוא שכל החלקיקים שאנחנו מכירים היום הם פשוט הרמוניות שונות של המיתר. לצערנו, תיאוריות המיתרים כעת הן עדיין בלתי ניתנות לניסוי, אבל עם כל כך הרבה יקום שמחכה לחקירה, הרף הוא גבוה. האם כל זה גורם לכם להרגיש קטנים? זה לא צריך. במקום אתם צריכים ליהנות מהעובדה שככל שאנחנו יודעים, אתם חברים במין היחידי ביקום שמסוגל אפילו להתחיל לקלוט את הפלאים שלו, ואתם חיים בזמן הנכון כדי לראות את ההבנה שלנו מתרחבת. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו ויישארו סקרנים.